מכובדיי הרבים, אני תכף אמנה אותם, אבל אני חייב להגיד לכם שאני נרגש מאוד מאוד היום. אנחנו נמצאים בפתח תקווה. אמי נולדה בפתח תקווה לפני 100 שנים. היו פה פרדסים, היו פה כמה בתים, קומץ מתיישבים, ותראו איפה אנחנו נמצאים היום, יום חג לישראל. מגדלים פורחים, עסקים פורחים, בתים נבנים, והחשוב ביותר, שאנחנו מממשים היום ביום היסטורי את חזון התחבורה לישראל. אמרתי לחבריי כאן שמאז שהייתי חייל ונסעתי בכבישי הארץ, היה לי חזון שאומר אנחנו חייבים לחבר את מדינת ישראל ברשת כבישים ורכבות, כי יש לנו מדינה קטנה, אבל כל כך הרבה זמן לוקח לעבור מצד אחד שלה לצד אחר, ושלא לדבר על התנועה בתוך הערים. ולכן היום אנחנו מממשים את החזון הזה. הבטחנו ואנחנו מקיימים. הבטחנו לחבר בין הערים, הבטחנו לחבר בתוך הערים, והבטחנו לחבר בין המדינות, ואנחנו עושים את כל שלושת הדברים. אנחנו היום פותחים וחונכים את הרכבת הקלה, התחתית והעילית, אבל הדרך לא הייתה קלה. הייתה כאן התנגדות מכל עבר, ואנשים שאמרו, הרכבת לא תכסה את עצמה, אנשים לא יבואו. אני ציטטתי אז את הרצל, שבחזון שלו, היה תמיד הרעיון של מדינה מרושתת ברכבות, רכבות מחושמלות, הוא אמר. והוא אמר, הרכבת בהיותה מעוררת את הרצון לנסוע, היא שמרבה את מספר העוברים והשבים. כלומר, ההיצע מעודד את הביקוש. ברגע שתהיה הרכבת, אנשים יבואו. ולכן אנחנו התעקשנו לבנות כאן קודם כל רכבות בין עירוניות, וכבישים מהירים, ומנהרות, וקשרים, ומחלפים. ועכשיו אנחנו מוסיפים את הרכבות בתוך הערים. רכבת קליע תחבר בין כל המערכת הבין עירונית, ותוכלו לנסוע מקריית שמונה עד אילת, יחד עם יתר הרכבות והכבישים, אבל בסוף אתה מגיע לתוך העיר. אתה מגיע לפתח תקווה, אתה מגיע לרמת גן, אתה מגיע לבני ברק, אתה מגיע לתל אביב, ואתה, מה קורה? נעצר. לא עוד, לא נעצרים. נכנסים, מתחברים ישר, בקישוריות מופלאה, לרכבת המהירה הזאת, לרכבת הקלה. קודם כל לקו האדום, בהמשך לקו הירוק, וגם לקו הסגול, וגם למטרו, רשת אחת שמשרתת את אזרחי ישראל. יוכלו לנוע במהירות, בפתיחות, בשקט, כל האזרחים, כולם, בלי יוצא מן הכלל. אלה שתומכים בנו, אלה שמתנגדים בנו, הם כולם ישתמשו ברכבת הזאת. כולם. כבר מחר. וההמשך לא ירחיק לבוא. אנחנו הבטחנו לא רק לחבר בין הערים, לחבר בתוך הערים, אנחנו הבטחנו גם לחבר בין המדינות, וזה בדרך. זהו אחד הפירות של הסכמי אברהם, ואני אומר לכם, זה גם יהיה הפרי של ההסכמים הבאים שאנחנו נביא. מהפכה תחבורתית. הבטחנו וקיימנו, ואנחנו מקיימים. ואני רוצה כאן להודות לחבריי שעשו כאן מאמץ כביר. קודם כל לכל המהנדסים והמנכ"לים והעובדים בחברת נטע, ברכבת ישראל. אבל אתם יודעים, צבא צריך מפקדים, ואנחנו התברכנו במפקדים נפלאים. קודם כל התברכנו בך, ישראל כץ. אני רוצה להודות לך על העבודה רבת השנים שלך, באמת רבת השנים. אתה הנחת מסילות, איך אומרים, מסילות בערבה, תרתי משמע. ואני רוצה להודות לך על כך.
אני רוצה להודות לממשיכתך, הממשיכים שלך, שר האוצר, בצלאל סמוטריץ', שגם היה שר התחבורה, וגם כמוך כשר אוצר, העביר קדימה, המשיך את המסילות האלה, וכמובן היום לשרת התחבורה הנמרצת שלנו, מירי רגב, עם הסגן שלה, אורי מקלב. אני רוצה להודות לכולכם, אתם שותפים לחזון, ללהט, באמת לחדוות היצירה, ועזרתם להתגבר על כל הקשיים האלה, יחד עם ראשי הערים שנמצאים כאן, אני מודה לכם. תמיד יש מכשולים, היינו צריכים להתגבר עליהם. כשאנשים אמרו לנו, חלקם מאחורינו כאן, לא לפתוח את הכלכלה, פתחנו והצלחנו. אמרו לנו, לא להוציא את הגז מהמים, הוצאנו והצלחנו. אמרו לנו, לא לבנות את הגדר בגבול מצרים, בנינו והצלנו את המדינה. אמרו לנו, אי אפשר להשיג שלום עם מדינות ערב בלי לפתור את הפלסטינים, עשינו. ואנחנו גם נפתור את הפלסטינים, גם את זה. עשינו את כל הדברים האלה, ואנחנו מחברים היום את המדינה, בין הערים, בתוך הערים ובין המדינות. הצלחה גדולה למדינת ישראל. יום חג. תודה רבה לכם.